נאמר בוקר טוב היום לשרת התחבורה מרב מיכאלי. אך לפני שנה וחצי נכנסה למשרד התחבורה. כל אנשי הדרג המקצועי מדברים על כשלים מקצועיים, על חוסר התקדמות במשרד. אבל הנה אתמול מיכאלי עם ההצהרה החשובה ביותר אולי בתקופת כהונתה. אפעיל את הרכבת הקלה בתל אביב גם בשבתות החל מעוד שנה. אז כבוד השרה מיכאלי, השבת הייתה פה הרבה לפנייך. מסתמן שהיא תהיה פה גם הרבה אחרייך, אבל חשוב וכדאי לדעת גם קצת היסטוריה. הסטטוס קוו במדינת ישראל נשמר כבר שנים רבות, והוא כולל חוסר תחבורה ציבורית בשבת. כן, הרעיון הוא לא לפגוע באזרחי ישראל, אלא הרעיון הוא לשים על נס את היותה של מדינת ישראל, המדינה היהודית היחידה בעולם. ועל כן, במרחב הציבורי, לא הפרטי, לא פגיעה באנשים הפרטיים, אלא במרחב הציבורי, תחבורה ציבורית לא נוסעת בישראל בשבתות, זאת על מנת לשמור על המסורת, לשמור על הציווי האלוקי החשוב, שמור את יום השבת לקדשו. אז כבוד השרה מיכאלי, חשוב מאוד שתדעי שגם בהיסטוריה, גם בתל אביב, בראשית ימיה, כאשר מאיר דיזינגוף היה ראש העיר, ומלחמות השבת פרצו כבר אז, אז דיזינגוף באותם ימים פרסם מסמך בו הוא מבקש ומפציר מתושבי תל אביב, אנא, שימרו על השבת במרחב הציבורי. הוא לא דיבר רק על תחבורה ציבורית, הוא דיבר גם בעלי הרכבים והאופנועים הפרטיים. הוא חתם את המסמך הזה באומרו, שימרו על השבת והיא תשמור עליכם. אז מה שהיה טוב למאיר דיזינגוף, כבוד השרה מיכאלי, כדאי שיהיה טוב גם לך. והרי אמרנו שהשבת תהיה כאן הרבה אחרייך, אבל לא צריך ללכת כל כך רחוק, כי הרי בקרוב מאוד את תפני את המשרד שבו לא התקדמת ולא קידמת הרבה בשנה וחצי האחרונות. אז לפני שאת יוצאת בהצהרות בחירות בלבד לבייס הבוחרים המצומצם שלך, שמתנדנד על גבול אחוז החסימה, כדאי שתכבדי את השבת במדינת ישראל היהודית והדמוקרטית.